קוראים לי היום רחל גרציאני. שם הנעורים שלי הוא פלאצ'י. נולדתי בחברון בשנת 1924, וכשפרצו המאורעות הייתי בת 5. אני זוכרת שלמדתי בבית הספר בכיתה א'. השמש היה ערבי. היה קשר בין הילדים בעיקר במפגשים בבית הכנסת בחגים. מכל החגים אני זוכרת בשמחה את חג פורים. כשהזכירו את המן, דפקנו עם פטיש על גזע עץ. היינו קרובים לשער הכניסה לגטו, שם גרנו, וגם קרובים לבית הכנסת שהיום הוא נקרא, אולי גם אז, אני לא זוכרת, בית הכנסת על שם אברהם אבינו. לפני שאני אדבר על הפוגרום, שאני באמת זוכרת ממנו הרבה, כאילו זה קרה לא מזמן, כי אי אפשר לשכוח דברים כאלה, אני רוצה לדבר על היחסים שהיו לנו עם הערבים. היה לנו קשר טוב איתם, היינו ידידים, גרנו בשכנות טובה. ואני זוכרת למשל שבתום חג הפסח, במוצאי החג שנגמר, היו באים אלינו עם פיתות טריות, חמאה, דבש. בקיץ היו מביאים לנו ענבים ותאנים, אבל מי שהרג את אבא היה דווקא שותף וידיד שלו, אז לך תדע. אבל לכן, בגלל זה שהיו יחסים כל כך טובים, לא האמנו שזה יקרה לנו. אני יודעת היום שבאו מההגנה והזהירו את המוכתר שלנו, את סלוני, והוא לא האמין. באו ידידים של אבא והציעו לו לבוא ולהסתתר בביתם, ואבא לא רצה, והוא אמר, מה פתאום, אנחנו בשכנות טובה, ידידות טובה, זה לא יקרה לנו. ואז ביום אותה שבת השחורה, כשאמא הוציאה את החמין לארוחה, שמענו קולות של זעם, קריאות. הצצנו דרך החלון וראינו המון ערבי זועם, ואז אבא הרחיק אותנו מהחלון, ומיד שם כל מיני דברים מעבר לדלת שתהיה חסימה. ולא עבר זמן רב והם הגיעו אלינו. וניסו לפרוץ את הדלת ולא הצליחו. ואז, ושוב, מתוך אמונה וביטחון, אנחנו ידידים, הם לא יעשו לנו כלום. הוא אמר, אני אפתח לכם את הדלת, תוכלו לקחת את כל הרכוש, אבל אל תיגעו בנפש. ואבא פתח. הדבר ראשון שעשו, משכו אותו החוצה. בראש כולם היה אותו ידיד, שותף שלו בעבודה. משכו אותו החוצה. אחר כך כשלקחו אותנו הבריטים, אז ראינו את אבא למטה הרוג. אני לא שוכחת את זה. אני זוכרת שאנחנו ברחנו, ואמא עמדה על המדרגות עם אחי הקטן שהיה בן כמה חודשים, וניגש ערבי ורצה לדקור אותה. ואז אמא אמרה לו, אתה לא פוחד מאלוהים? אלוהים לא ישתוק לך על שאתה עומד לרצוח את האם ואת ילדה, והוא באמת עזב אותה. אני זוכרת שניסו לאנוס את סבתא, היא הייתה אישה מאוד נאה, אבל היא הייתה גם חזקה, והיא גם אמרה את אותם המילים, אין לך פחד מאלוהים, איך אתה עושה דבר כזה? והוא הניח לה. זה היה מחזה נורא. עלינו על הגג והתבצענו שם. שמענו את הצעקות, שמענו הכל, והיינו שם כמו שפנים מסכנים שמסתתרים בפחד. פחדנו מאוד. ואז באו הבריטים לקחת אותנו. אני זוכרת כשירדנו במדרגות, ראינו את אבא שרוע על הרצפה הרוג. לא שוכחת את זה.
בשום אופן לא שוכחת. ואז הביאו אותנו הבריטים למשטרה, אני חושבת. ואני זוכרת ששמעתי את הבריטים שעודדו את הערבים. כואב הלב להגיד את זה, אבל עובדה, הם עודדו את הערבים. והקריאות שנשמעו כל הזמן היו, התבחו על יהוד, רצחו את היהודים. אי אפשר לשכוח את הפנים שלהם שהיו ספוגים שנאה עזה, מרירות, עיניים שמביעות רצח והרג. והייתי ילדה קטנה והתפלאתי, זה אתם עושים דבר כזה? לא האמנתי. והגענו למשטרה ושם היינו וחיכינו ולקחו אותנו לירושלים. אני זוכרת ששם טיפלו בנו יפה מאוד, וכואב הלב. היום מדברים על החזרת פליטים. על מה הם מדברים? אני פליטת חברון, אני רואה את עצמי כפליטה.